מה עושים היום עם הילדים? היום אנחנו הולכים לקמפינג. האמת שאני קצת מתלבט אם לנסוע לקמפינג בחוף אכזיב על הים, או אולי לילה של מיליון כוכבים בחניון בעירות במכתש רמון. מה אתם אומרים? אנחנו לא נוסעים לשום מקום. אנחנו נשארים פה, אבל עושים קמפינג פה בסלון. בואו איתי ותראו איך זה הולך. נו, אתם באים? יאללה, בואו. בסרטון הזה אתם תקבלו 7 רעיונות לבילוי עם הילדים בבית. נבנה אוהל, נעשה מדורה, נלמד למצוא את הצפון, נעשה צלליות, נכין משהו לאכול, נקר את כל את הלילה ונשחק משחקים. אז קודם כל, לפני שיוצאים לקמפינג, מה אנחנו לוקחים איתנו? מה אנחנו שמים בתיק? אז כמובן שאוהל, סוג של אוהל, לא בטוח שצריך, תכף תראו למה. מזרונים, שיהיה נוח על מה לישון. ושקי שינה לנו ולילדים. תפוס. אחרי שבנינו את האוהל, יכול להיות שיהיה קצת משעמם, אז כמובן נעבור גם משחקים. איזה משחקים שבא לכם? את זה אני לא אזרוק. רעבים, הילדים יהיו רעבים, אז... כמובן גם נביא משהו לאכול, מים, ערכת קפה ועוד הרבה דברים, ובואו תראו מה עושים שם. נבנה אוהל. המשימה הראשונה שלנו הוא לבנות אוהל משפחתי, לא אוהל קטן, אוהל גדול. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו לוקחים שני סדינים בלי גומי, או ציפות גדולות של סמיכות, אנחנו מחברים אותן על מנת שתהיה חפיפה, והסוד הוא ליצור כפתורי שדה. כפתורי שדה, מה אתם לא יודעים? לא הייתם בצופים? אני לא הייתי, אבל זה משהו כזה, לא? לוקחים אבן, עוטפים אותה בבד, עוד בד, וקושרים אותם ביחד. זה כפתור שדה, וזה השיטה לחבר שני בדים אחד לשני, כדי לחבר את היתדות לקצה הבד. אז אחרי שחיברנו את שני הסדינים לעירייה אחת, אנחנו קושרים 4 כפתורי שדה מהאבנים הגדולות והפנימיות של האוהל. בשטח היינו מחברים אותם ליתדות, אבל לא מומלץ לתקוע יתדות ברצפה של הבד. פשוט מניחים אותם או מחברים למשהו קרב. עכשיו אנחנו מכניסים את המקלות של המטאטא לשני הקצוות של האוהל, קושרים מלמעלה מסביב ומותחים את החבלים ומרימים את האוהל. את קצה החבלים חשוב לקשור למשהו קרב, לאבנים גדולות, לספה, לשולחן או לרגל של אבא. חשוב למתוח טוב את החבלים, אחר כך אפשר לקשט את האוהל. חושבים שתצליחו להרים את האוהל הזה תוך חצי שעה? אני מאמין שכן. בואו נראה אתכם. קדימה, בהצלחה. נעשה מדורה. אנחנו מכינים מדורה מגלילי נייר טואלט, עוד איזשהו קרטון ופנס אדום של אופניים. קצרנו מעין כתר מהקרטון, גזרנו אותו בצורה של להבות, שידחנו אותו סביב הפנס, הדלקנו את הפנס, אבל רגע, אין לנו קרשים. עושים זה, לוקחים את הכתר שיצרנו, מקפלים אותו ויוצרים בו חתכים. אנחנו לוקחים את גלילי נייר הטואלט, גוזרים מהם גלילים קטנים, מגלגלים אותם חזק חזק ומשחילים אותם בתוך הכתר מסביב. בצורה הזאת מדליקים את הפנס ויש לנו מדורה. רק לא לשכוח לקחת את תפוחי אדמה, לעטוף אותם בנייר כסף וגם מרשמלו, כי מדורה בלי מרשמלו זה כמו יום העצמאות בלי זיקוקים. ילמד למצוא את הצפון. הרבה ילדים לא יודעים בכלל מה זה כוכב הצפון, ולמה בכלל צריך למצוא את הצפון. אנחנו כבר לא רוכבים על שיירות של גמלים, או מנווטים באוניות מפרס. כוכב הצפון תמיד נמצא שם כדי לעזור לכם למצוא את הדרך. אם הלכתם לאיבוד גם כשאין קליטה, או כשנגמרה הסוללה, או כשאין לכם ווייז ואין לכם מצפן. בדקה הקרובה אנחנו נכיר 3 קבוצות של כוכבים. העגלה הגדולה או הדובה הגדולה, העגלה הקטנה, הדובה הקטנה, ואת ה-W, הקסיופיה. כוכב הצפון נמצא בקצה של העגלה הקטנה. שיטה ראשונה, נמצא את העגלה הגדולה ונמתח קו דמיוני מקצה הסל של העגלה, נכפיל אותו ב-5 ושם מחכה לכם כוכב הצפון. שיטה שנייה, נמצא את ה-W, נמתח קו דמיוני בין שני הקצוות שלה, ומהקצה שלו נמתח קו של 90 מעלות באורך של פי 1.5 מהקו המקורי.
שם מנצנץ לו כוכב הצפון. תקשיבו, נהיה פה חם בקמפינג הזה. מצאנו את כוכב הצפון, אתם יכולים גם למצוא לילדים את המצפן מהמחסן, או מצפן, יש לכל אחד בטלפון שלו מצפן, או אפליקציה למצפן, ולהסביר להם איפה כיווני השמיים, מה זה צפון, מה זה דרום, מה זה מזרח, מה זה מערב. הכנו לכם גם ערכה מיוחדת, אם תלחצו כאן על הקישור ותוכלו להוריד אותה, אתם לא צריכים לרשום שום דבר. נקר את כל את הלילה. אוקיי, ועכשיו קצת חשוך הולך להחשיך, וכדאי שהילדים יכירו מה מחכה להם בקמפינג בלילה. בלילה הוא יכול להיות מאוד מפחיד, כמו העיניים האלה שכאן מאחוריי, אבל ברגע שמכירים אותו, הוא קצת הרבה פחות מפחיד. אז בואו נכיר לילדים איזה בעלי חיים הולכים להיות בלילה, ואנחנו הולכים לשחק פה פשוט משחק קטן. רגע, אני אוריד את התרמיל הזה, הוא קצת כבד לי. ואנחנו הולכים לשחק כאן משחק קטן. אתם פשוט תגבירו את הווליום בטלפונים, במחשבים, בטאבלטים, במה שאתם מבינים אותי כרגע, ופשוט תשמיעו את זה לילדים. בתוך הצלילים שאתם הולכים לשמוע בדקה הקרובה, יש 5 בעלי חיים שנמצאים בארץ, אתם תשמעו אותם. יכולים לראות אותם כאן מאחוריי, ויש גם משהו שלא קשור, זה לא בעל חיים. ותנו לילדים לזהות מה לא קשור לבעלי חיים שנמצאים בלילה, שאפשר לשמוע אותם כשאתם יוצאים לקמפינג. לאכול. 3 צפון. עכשיו 4, 4. הילדים רעבים, אוקיי. אז אם הילדים רעבים, טוב, אני לא מהקרקס החקלאי, אז אתם תסליחו לי, אבל כל בסדר, אנחנו הולכים לייצר משהו שנקרא תפוח אדמה אינדיאני. כל מה שאנחנו צריכים זה תפוח אדמה ואינדיאני. אין אינדיאני, אז בואו נראה איך עושים את זה. אנחנו חותכים את החלק העליון של תפוח האדמה ויוצרים מעין מכסה. אחר כך יוצרים עם כף חור במרכז בגודל של ביצה. מרפדים בקצת גבינה ותבלינים שוערים, שוברים פנימה בזהירות את הביצה, נכסים בעוד תבלינים מלח פלפל וגבינה. אפשר גם להרבר. סוגרים את המכסה, עוטפים בנייר כסף, מכניסים לתנור ל-30-40 דקות או למדורה אם אתם בקמפינג, מחכים שיתקרב, ובתיאבון. נעשה צלליות. והגענו לפעילות השישית, מחשיך ויש צלליות מחוץ לאוהל. רוצים לזהות איזה בעלי חיים נמצאים מחוץ לאוהל. משחק מגניב שהילדים תמיד אוהבים, ופשוט מאוד, לוקחים פנס, מהירים את האוהל מבפנים, או סתם סדין שאתם תולים אותו באמצע הסלון, ונותנים לילדים לעשות צלליות, אפשר לעשות ציפורים, צבים, שבלולים, כלבים, שואלים, כל מה שאתם רוצים. חוץ ממה שראינו לכם פה, יש המון הדרכות כאלה ביוטיוב, רובם באנגלית, שמנו לכם גם כאן קישור למטה לכמה הדרכות כאלה שתוכלו לראות. ונשחק משחקים. ומכאן אנחנו מגיעים לפעילות האחרונה, עם האבא משעמם לנו, כמה זמן אפשר להיות בזום ובטלפון. אז הבאנו מהבית את כל משחקים של פעם, אם זה שישבש, אם זה דמקה, אם אתם ממש חכמים, אז אולי שחמט. עם המון משחקים בבית, תחפשו אותם, פשוט לוקחים אותם מתוך האוהל, ונותנים לילדים לשחק או שמשחקים איתם. מקווה שעזרנו, תשמרו את הסרטון הזה לפעם הבאה שתחפשו רעיון לפעילות בבית, אם חם או קר או סתם כשיש סגר בחוץ. הכנו לכם גם
דפי הפעלה מסודרים עם כל הפעילויות שתוכלו להוריד כאן למטה. אהבתם? מצאנו על הרבה פעילויות כאלה באתר של רשות הטבע והגנים במדור חניוני הלילה. דפי פעילות מקסימים להדפסה שהכינה מירי לשם פלי. זה שם וזה לגמרי בחינם. שמנו לכם פה למטה את הקישור. וטיפ חשוב, אם אתם גם רוצים לצאת לקמפינג אמיתי כשיהיה אפשר, תזמינו ברגע שמערכת ההזמנות תיפתח, מקום מראש. אל תחכו לרגע האחרון, כל המקומות הטובים, אהבתם? תשתפו את זה למישהו שיכול לעזר ברעיונות האלה. ביי.